מאי. מאי אחד אומר, יש לו דיבוק של השתלטות, של משיחיות. הוא אחד, הוא הבא מחלוקת. אנחנו הבא מחלוקת. הוא לא יצטרף לשום דבר בקדושה, אז עשינו. לא יצטרף לא לחינוך הצבאי, לא יצטרף לחינוך הבנים, לא יצטרף לגיוס הבנות. אף דבר אחד שבנו לא יצטרף, הוא הלך יחידי, הוא יחיד. במה הוא יחיד? איזה קיבל את זה? בפריז שבנו לא יצטרף, הוא הלך יחידי, הוא יחיד. במה הוא יחיד? איזה קיבל את זה? בפריז זה דיבוק של סיגרון של משיחיות. הולך שולל אחריו. אנשים הולכים אחריו. אנחנו הולכים בדרך הישנה.